פרשת ויתחנן מוסרת בידינו את אחד הפסוקים אולי החשובים ביותר בכל התורה כולה. הפסוק המפורסם, שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. מה משמעותו של הפסוק הזה, שהוא לכאורה מדבר על עם ישראל, שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. ולכאורה ההתנסחות הזאת, השם אלוהינו, משתמע ממנה דווקא אמירה לא מונותאיסטית, כאילו שהשם הוא אלוהי ישראל, ומה עם שאר העולם? אלא שגדול המפרשים שלנו, רש"י, הסביר שמע ישראל, תראו זה קצת פרדוקסלי, אבל ככה הוא מסביר, השם שהוא אלוהינו ולא אלוהי האומות, אני מוסיף בסוגריים, בינתיים, עתיד להיות השם אחד לכל האנושות. זאת אומרת שהביטוי אחד איננו בא לציין שהשם הוא יחיד. זה ידענו גם בלי הפסוק הזה. החידוש הוא שהפרויקט של עם ישראל, הדינמיקה ההיסטורית שעם ישראל פותח בה את ההיסטוריה שלו, היא דינמיקה של תיקון העולם כולו. המטרה היא בסופו של דבר שכל העולם כולו יכיר במלכותו של הקדוש ברוך הוא ויתחמם לאורה של מלכות זו. יוצא שהביטוי שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד, איננו הכרזת אמונה, כי אם תוכנית עבודה. ואנחנו עובדים ביחד, בני ישראל ובני נוח, כדי להשלים את החזון הגדול, שהשם, שהוא בינתיים רק אלוהינו, יהיה השם אחד לעולם כולו, לכל בני האדם.